תלמידי איזי ווי. בואו נפתור את השאלה הבאה. אמרו לנו שקיימים שני שקים עם כדורים. בשק הראשון יש שלושה כדורים עם מספרים 3, 6 ו-7 שרשומים עליהם. ובשק השני יש עוד שלושה כדורים עם המספרים 4, 5 ו-5. אמרו לנו שמתושלח מוציא כדור אחד מהשק הראשון וכדור אחד מהשק השני. ושואלים מה מספר האפשרויות השונות לסכום של שני המספרים של הכדורים. אז קודם כל שואלים מה מספר האפשרויות, מה שאומר שמדובר בקומבינטוריקה. עכשיו בואו נצייר שני שקים. יש לנו שק ראשון עם שלושה כדורים שעליהם יש 3, 6 ו-7, ושק שני עם שלושה כדורים שעליהם יש 4, 5 ו-5. אני מסתכלת על התשובות ואני רואה שהן ממש קטנות, ולכן במצב כזה יהיה לי הרבה יותר קל פשוט לרשום את כל האפשרויות שלי. בואו נסתכל רגע, 5 ו-5 ייתן לי את אותו מספר בעצם, ולכן מהשק השני זה כביכול יש לי רק שני כדורים, שתי אפשרויות, רק 4 ו-5. אז בואו נתחיל. יש לנו בעצם, אם אנחנו בוחרים את כדור 3, אנחנו יכולים לחבר אותו עם 4, ואנחנו יכולים לחבר אותו עם 5. 3 ועוד 4 זה 7, 3 ועוד 5, 8. את 6 אנחנו יכולים לחבר גם עם 4, וגם עם 5. ושוב, 6 ועוד 4 זה 10, 6 ועוד 5 זה 11. עכשיו נשאר לנו את 7, 7 אנחנו יכולים לחבר עם 4, ועם 5. 7 ועוד 4. זה 11, ו-7 ועוד 5 זה 12. עכשיו אנחנו רואים ש-7 ועוד 4 זה 11, וגם 6 ועוד 5 זה 11, ולכן את אחת מהאפשרויות אנחנו צריכים למחוק. מה שמשאיר אותנו עם 1, 2, 3, 4, 5, 5 אפשרויות, ולכן התשובה היא 3. אז בעצם כשראינו שהמספרים בתשובות הם קטנים, בחרנו בדרך של לבדוק את כל האפשרויות עצמם. בדרך הזאת אנחנו לא נתבלבל ולא נסתבך עם חישובים שיכולים להיות מסובכים.